אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה הולך? איך מצב הרוח? אני מקווה שהכל אצלכם סבבה, ושעובר עליכם שבוע מצוין. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 33. והיום יש לנו פרק משהו. כי היום אנחנו הולכים לדבר על ביטויים בעברית שאומרים על אנשים מאחורי הגב. זאת אומרת, בלי שאותם אנשים ידעו שאמרנו אותם. כי אם ישמעו, זה יהיה ממש לא נעים. לא להם ולא לנו. כשהתחלתי לחשוב על ביטויים בעברית, גיליתי שיש לא מעט כאלה. אבל בגלל שאנחנו קצת מוגבלים בזמן, ואי אפשר עכשיו לעשות פה פרק של כמה שעות, החלטתי לבחור רק 5. 5 ביטויים מאוד פופולריים, שאומרים על אנשים מאחורי הגב. אז אל תלכו לשום מקום, כדי שבטעות לא נדבר גם עליכם. אבל רגע לפני שנתחיל, אני רוצה לספר לכם ממש בקצרה על יוזמה חדשה שהתחלתי רק למנויים של הפודקאסט. אם אתם מקשיבים כבר לכמה פרקים או יותר, אז בטח כבר שמעתם שמי שעושה מנוי מקבל את הטרנסקריפט המלא של כל הפרקים וגם תרגילים שקשורים לכל פרק. אז בנוסף לכך, אחת לשבועיים אנחנו נפגשים בזום לשעה של עברית. שעה שבה אנחנו מדברים בכל פעם על נושא מעניין אחר, ומתרגלים את העברית שלנו בצורה הכי טובה והכי טבעית שאפשר. זאת אחלה הזדמנות להיפגש, לדבר וליהנות עם עוד לומדי עברית מכל העולם. אז אם זה נשמע לכם מעניין, צרו איתי קשר והצטרפו גם. טוב, יאללה, בואו נזדרז. כי יש לנו 5 ביטויים סופר פופולריים שצריך לדבר עליהם. אז שימו את הווליום עד למעלה, כנסו למצב רוח טוב, ותכינו את עצמכם לפרק מצחיק במיוחד, כי אנחנו מתחילים. City lights going high, people moving hustle by, beats pumping through my veins, riding on these urban planes. כשרוצים להגיד על מישהו שהוא לא ממש חכם, או יותר נכון, שהוא די טיפש, אפשר לומר בצורה עדינה שהוא לא העיפרון הכי מחודד בקלמר. האנלוגיה כאן היא די ברורה. האדם שמדברים עליו הוא כמו עיפרון, אבל שלא כמו שאר העפרונות, הוא לא מספיק חד, ובטח שאי אפשר לכתוב בו כמו שצריך.
אז אם אנחנו רוצים לבחור עיפרון מתוך הקלמר, זאת אומרת, מתוך התיק הקטן שבו שומרים את כלי הכתיבה, כנראה שלא נבחר בו. פשוט כי יש עוד הרבה עפרונות יותר מוצלחים ממנו. מבולבלים? הנה סיפור שמראה את זה. שני היא מסוג האימהות האלה שתמיד חושבות על רעיונות יצירתיים ודוחפות חזק כדי שהם יקרו. כך לדוגמה, לפני חג הפסח היא ארגנה יום של הכנת פיתות בטבון לכל הילדים בבניין. ובט"ו בשבט היא דאגה לקבל מהמשתלה שתילים מתאימים כדי שכל משפחה תוכל לשתול בעציץ במרפסת. לתומר, בעלה של שני, די נמאס מזה שתמיד היא לוקחת את הכל על עצמה. וכששני התחילה לדבר איתו שוב על לארגן ערב של סופגניות לכבוד חג החנוכה, הוא אמר לה שדי, מספיק כבר לארגן ולעשות הכל לבד. את חייבת למצוא מישהו שיעזור לך עם זה. שני, שהיא בחורה מלאה באופטימיות ומוטיבציה, לא נעלבה וגם לא נפגעה. בסוף, מה שהכי חשוב לה זה שהילדים ישמחו, ושבבניין שלהם תהיה אווירה טובה. לא כמו בבניין שלידם, שם אף פעם לא חוגגים כלום ביחד, וכולם רק עסוקים בלהתלונן. אז היא הוציאה את הטלפון שלה, והתחילה לעבור בוואטסאפ על רשימת השמות של ההורים בבניין. תגיד, תומר, היא אמרה לו, מה אתה אומר על דגנית, האמא של אופרי? אולי היא תוכל לעזור? דגנית? תומר התפלא. לילד שלה יש צליאק. אין סיכוי שהיא תבוא לעזור להכין סופגניות. אז מה עם ירון, אבא של שי? ירון, תומר צחק. אין שום סיכוי. הוא יבוא לאכול סופגניות רק כשהכל יהיה כבר מוכן. את לא זוכרת איך בחג השבועות הוא חיסל לבדו עוגת גבינה שלמה, ובסוף אפילו לא נשאר כדי לסדר? טוב, אמרה שני. אז אולי מיקה? היא תמיד עוזרת בכל האירועים, וחוץ מזה היא ממש נחמדה. אוף, מיקה? אמר תומר. אני לא חושב שזה רעיון טוב. למה לא? אמרה שני בחוסר סבלנות. כי מיקה היא לא בדיוק העיפרון הכי מחודד בקלמר. אם תתני לה תפקיד עם אחריות, אז יהיה בסוף מלא בלגן. צריך לחשוב על מישהו אחר. מישהו שבאמת יוכל לארגן את מה שצריך. אתה יודע מה? הבאת לי רעיון, אמרה שני וחייכה אליו. מה, באמת? שאל תומר. מי? אתה? הביטוי הבא לקוח מהתנ"ך.
ואולי בגלל זה הוא יכול להישמע לכם בהתחלה קצת מסובך. אבל אני כבר אומר לכם, אל תדאגו. זה ביטוי מאוד קצר, שיש בו רק 3 מילים. אז אני מבטיח לכם שצ'יק צ'ק תלמדו אותו. קבלו בבקשה את הביטוי הסופר שימושי עבד כי ימלוך. עבד הוא אדם בלי זכויות, שכל החיים שלו עובד קשה מאוד בשביל אנשים אחרים. אם יצא לכם פעם לחגוג את ליל הסדר בשפה העברית, אז אני בטוח ששמעתם את המילה הזאת. כי בהגדה של פסח מספרים על היהודים ואומרים שהם היו עבדים לפרעה בארץ מצרים. עבד כי ימלוך הוא בעצם עבד שמתנהג כאילו הוא המלך, כאילו הוא השליט וזה שקובע. כשלוקחים את הביטוי עבד כי ימלוך לעולם של היום, מתכוונים בעצם לאדם שפעם עבד בתפקיד מאוד פשוט, בלי שהייתה לו הרבה אחריות. אבל אז משהו השתנה, ופתאום הוא קיבל תפקיד הרבה יותר רציני, כזה שיש בו הרבה אחריות כלפי אנשים אחרים. הבעיה היא שבמקום לעשות את התפקיד שלו בצורה טובה ואחראית, הוא בוחר לנצל לרעה את הכוח והסמכות שנתנו לו, ועסוק כל הזמן בלהראות לכולם שהוא זה שמחליט והוא זה שקובע. אתם במקרה מכירים אנשים כאלה? שהפכו לעבד כי ימלוך? לא בטוחים? אז בואו תקשיבו לסיפור הבא. בעיר באר שבע, בשכונה ב', ממש צמוד למרכז המסחרי, יש מרפאה ותיקה בשם העיקר הבריאות. כשמישהו מתושבי השכונה חולה, לא מרגיש טוב, או סתם רוצה להתייעץ בקשר למשהו בריאותי, הוא קודם כל מגיע לשם. בניגוד למרפאות אחרות בעיר, במרפאת העיקר הבריאות, הדלת של הרופאים תמיד פתוחה, והשירות שמקבלים המטופלים הוא תמיד מאוד אישי וחם. אבל בזמן האחרון משהו השתנה, וממש לא לטובה. אביבה, האחות הוותיקה והמנוסה, יצאה לגמלאות. זאת אומרת, יצאה לפנסיה. ואת המקום שלה, כאחות הראשית של המרפאה, קיבלה למרבה ההפתעה חגית. אחות חדשה שעד לא מזמן עבדה במשרה חלקית, ובאה למרפאה רק בשביל לקחת דגימות של דם בבקרים. חגית, שלא הייתה ממש סימפטית ונעימה בתור זאת שלוקחת דגימות דם, הפכה לבלתי נסבלת
כשהפכה לאחות הראשית של המרפאה. מרגע שנכנסה לתפקיד, אף אחד מהמטופלים לא ראה את הרופא בלי האישור שלה. מי שהגיע למרפאה כי הוא לא הרגיש טוב, קיבל ממנה ישר חפיסה של כדורים נגד כאבים, ונשלח הביתה. אם זה לא יעבור תוך שבוע, תתקשר ונקבע לך תור עם הרופא. היא הייתה אומרת, ומיד קוראת למטופל הבא דרך הדלת. למי שהרגיש ממש לא טוב, והיה חייב לראות את הרופא, היא הייתה אומרת, הכי טוב שתיסע עם זה למיון. חבל לך לבזבז פה את הזמן. בכל מקרה, הרופא ישלח אותך לשם. עכשיו, אתם בטח שואלים, מה עם אלה שהגיעו למרפאה בלי תור? טוב, לאלה היא פשוט לא אמרה כלום. הפרצוף שלה כבר היה אומר הכל. בגלל היחס הנוראי של חגית, שחשבה שהכל צריך לעבור דרכה, והיא זו שמחליטה מה קורה במרפאה, לא עבר הרבה זמן עד שהתחילו להגיע תלונות. הדירוג של המרפאה באתרי האינטרנט ירד בצורה משמעותית, והביקורות שנכתבו שם לא השאירו מקום לספק. מאז שאביבה עזבה, המרפאה הזאת נהייתה על הפנים, כתב מישהו בחס. ומישהי אחרת הוסיפה, חבל שאי אפשר לשים כאן 0 כוכבים. בשבוע האחרון פורסמה בגוגל עוד ביקורת קשה של משתמש אנונימי עם מילים שלא השאירו שום מקום לספק. שמו אחות חדשה להיות אחראית על המרפאה. היא חושבת שהיא מינימום דוקטור. לא נותנת לאף אחד לראות רופא. ממש עבד כי ימלוך. הייתי רוצה לסיים את הסיפור הקטן הזה בצורה חיובית, ולספר לכם שבעקבות הביקורות הקשות של המטופלים והתלונות הרבות שנכתבו באינטרנט, הדברים שקורים במרפאה השתנו. אבל מה לעשות שבמקרה הזה, כמו בהרבה מקרים אחרים בחיים, אותם אנשים שמתנהגים כעבד כי ימלוך, לא פעם נשארים בתפקיד שלהם להרבה מאוד זמן. ולא משנה כמה תלונות וביקורת יש עליהם, אף אחד לא מצליח להזיז אותם מכיסא המלכות. יש אנשים שעובדים קשה מאוד בשביל להצליח. אחרים עובדים קשה ולא מצליחים. אבל יש כאלה שבכלל לא נמצאים במשחק הזה. הם מצליחים לא כי הם טובים או חרוצים, אלא רק בגלל שהם מקורבים לצלחת. מקורב לצלחת הוא מישהו שקרוב לאיפה שהאוכל נמצא. זאת אומרת שהוא
זוכה לאכול מהצלחת לפני כולם. אנשים שמקורבים לצלחת הם אנשים שמקבלים יחס מועדף, הטבות ועזרה בכל מיני דברים רק בגלל שיש להם קשרים ופרוטקציות אצל אנשים עם כסף והשפעה. יצא לכם להכיר מישהו שהוא קרוב לצלחת? בואו תקשיבו לסיפור הבא, ואני די בטוח שיעלה לכם איזה מישהו כזה לראש. אבי שם טוב הוא קבלן בנייה. קבלן בנייה נקרא באנגלית Construction Contractor, ובספרדית קונטרטיסטה דה קונסטרוקסיון. בגלל עליות המחירים והמצב הכלכלי הקשה במדינה, כמות הפרויקטים של אבי נמצאת כבר תקופה לא קטנה בירידה. שוק הדירות שבו הוא פועל התחיל להתכווץ, זאת אומרת להיות קטן יותר, ורק הקבלנים הגדולים מצליחים כרגע לקחת פרויקטים. יום אחד פתח אבי את העיתון וראה כתבה שמאוד שמחה אותו. סופר שם על פרויקט בנייה ענק בעיר בית שמש, שסוף סוף זכה לאישור של כל הגורמים בממשלה ובעירייה. ולא מדובר בסתם פרויקט, אלא במאות מיליונים של שקלים שיושקעו בשכונות חדשות, במרכזי קניות ובבניית כבישים חדשים. עכשיו, למרות שאבי לא עבד מעולם בעיר בית שמש, הוא לא יכל להישאר אדיש למודעה. פשוט כי אי אפשר היה להתעלם מפרויקט בסדר גודל כזה. אפילו אם אקבל שם רק פרויקט קטן עם כמה בניינים נמוכים, זה יספיק בשבילי. אני פשוט חייב לעבור את התקופה הקשה הזאת, חשב אבי לעצמו, ומיד ניגש לעבודה. הוא נכנס לאתר של משרד הבינוי והשיכון, שאחראי בעצם על התכנון והרגולציה של ענף הבנייה בישראל, וקרא את כל החומר שכתוב על הפרויקט. הדרישות, המפות, המכרזים, לוחות הזמנים, הכל. אבי לא היה חדש בעולם הבנייה, ולכן הוא לקח בחשבון שבפרויקט כזה גדול תהיה בטח תחרות רצינית בין הקבלנים. אז כדי להיות אטרקטיבי, הוא הוריד את המחירים עד כמה שאפשר, וגם נתן לוחות זמנים קצרים יחסית להשלמת הפרויקטים. נכון, אני מסכים. יש בזה סיכון לא קטן, אבל אבי ידע את זה. מי שרוצה חיים רגועים לא בוחר להיות קבלן. עברו כמה חודשים, ובאתר האינטרנט פורסמו השמות
של הקבלנים הזוכים. אבי הסתכל על הרשימה ולא האמין. הוא לא זכה בכלום. בשום דבר. אפילו לא בבניין אחד בשכונה הכי רחוקה בעיר. והדבר הכי מוזר הוא שבכל הפרויקטים שהוא נרשם אליהם, תמיד זכתה אותה החברה. א' ג' עבודות בע"מ. בע"מ אלו ראשי תיבות של בערבון מוגבל. באנגלית קוראים לזה LTD, ובספרדית אסה אלה. אבי, שהיה ממש עצבני אחרי כל העבודה שהוא עשה כדי לזכות בפרויקטים, החליט להרים טלפון לשלומי, חבר ותיק מהעיר בית שמש. צהריים טובים, שלומי. מה קורה? אבי, יא גבר, מה קורה איתך? וואי, מלא זמן שלא דיברנו. תגיד, איך אתה? מה איתך? שמעתי שהמצב אצלכם בענף הבנייה ממש לא פשוט. לאבי לא היה שום חשק לדבר עכשיו על הקשיים שלו בענף הבנייה. מספיק הוא מרגיש אותם בעצמו. אז הוא בחר להתעלם מהשאלה וניגש ישר לעניין. תגיד, שלומי, מי זאת החברה א' ג' עבודות בע"מ? אתה מכיר אותה? א' ג' עבודות? בטח שמכיר. זאת אחת החברות הכי גדולות בבית שמש. הם עושים הכל. בנייני מגורים, בתים צמודי קרקע, כבישים, תשתיות, מה לא? תגיד, אפשר לשאול אותך למה אתה רוצה לדעת? בשלב הזה, אבי החליט לשחרר קצת, וסיפר לשלומי על המכרזים בבית שמש שהוא ניסה להתקבל אליהם. שלומי הקשיב, וכשאבי סיים לדבר, הוא אמר, וואו, גבר, חבל שלא התקשרת אליי קודם. מראש הייתי אומר לך לא להתקרב לזה. למה? שאל אבי. מה הסיפור? הבעלים של א' ג' עבודות בע"מ הוא בן דוד של ראש העיר בית שמש, וגם חבר טוב של סגן השר במשרד הבינוי והשיכון. כל פרויקט שהוא רוצה, החברה שלו מקבלת. אז הוא מקורב לצלחת, אה? אמר אבי. מה זה מקורב לצלחת? ענה שלומי וצחק. יותר קרוב מזה, והוא כבר היה נתקע בצלחת עם המצח שלו. אבי צחק גם, אבל בתוך תוכו הוא רצה לבכות. היה לו מאוד חבל שהרבה דברים קורים היום ככה במדינה. שמי שטוב וישר ועובד לפי הספר, הרבה פעמים לא מקבל בסוף כלום. ודווקא אלו שכן מצליחים ועושים הרבה כסף, הם כאלה עם קומבינות וקשרים, ותמיד הם מקורבים לצלחת. יש אנשים שאוהבים כל הזמן לתת ביקורת על אנשים אחרים.
על מה שהם עושים, על מה שהם לא עושים, על מה שהם לובשים, מה שהם אוכלים, ומה לא. לתת ביקורת על אנשים אחרים זה דבר אנושי. כולנו עושים את זה לפעמים. הבעיה היא שיש אנשים שאין להם טיפה של מודעות עצמית. זאת אומרת שהם לא מצליחים לראות את הבעיות של עצמם לפני שהם מעבירים ביקורת על אחרים. על אותם אנשים נהוג לומר, הגמל לא רואה את הדבשת של עצמו. כי כמו שהגמל לא שם לב שיש לו דבשת גדולה ועגולה על הגב, ככה הם אותם אנשים שאוהבים לתת ביקורת על אחרים, אבל אף פעם לא רואים שגם הם עושים דברים ממש לא בסדר. הנה סיפור קצר שבטח יעלה לכם בראש כמה גמלים שאתם מכירים. סליחה, כמה אנשים שאתם מכירים. רוני, מאיה, חן וירדן הכירו במכללת שנקר, אחד המוסדות המוכרים והנחשבים בישראל ללימודי הנדסה ועיצוב. כבר ביום הראשון של תחילת הלימודים, 4 הבנות התחברו ביניהן והפכו לחברות. ובסוף השנה הראשונה הן החליטו לקחת את החברות שלהן צעד אחד קדימה, ועברו לגור יחד בדירה שקרובה למכללה. בהתחלה הכל הלך חלק. 4 הבנות למדו יחד, בישלו, יצאו, צחקו, ממש הסתדרו. אבל בשנה השנייה, רגע לפני חופשת הסמסטר, קרה פתאום משהו ששינה את הכל. יום אחד, בצהריים, ישבו מאיה, רוני וירדן בסלון של הדירה. זה היה בדיוק אחרי שהן סיימו מבחן גדול, ולכולן הייתה תחושה שהוא הלך מצוין. האווירה הייתה טובה ומלאה בצחוקים, אבל אז, משום מקום, מאיה ניצלה את העובדה שחן לא נמצאת בבית והתחילה לפתוח עליה. זאת אומרת, התחילה להגיד עליה דברים לא טובים. תגידו, שמתן לב לקטע הזה שחן תמיד משאירה את כוסות הקפה שלה בכיור? וואי, זה כל כך נכון, צחקה רוני. היא יכולה לשטוף סירים וצלחות, אבל את הכוס יחד עם הכפית היא תמיד משאירה לאחרים. וזה לא רק זה, הוסיפה מאיה. כשהיא נכנסת למקלחת, היא יכולה להיות שם שעות. וואי, אמרה רוני, שהתפקעה מצחוק על הרצפה. כמה פעמים נכנסתי אחריה, ולא היו לי מים בכלל. מאז, כל פעם שאני רק שומעת אותה מגיעה לדירה, אני ישר רצה למקלחת, כדי שלא תתפוס ותגמור לי את כל המים.
רוני ומאיה המשיכו לרחל על חן ולהגיד עליה דברים לא ממש נעימים. עד שברגע מסוים, ירדן, שישבה איתם שם בסלון, כבר לא יכלה יותר לשתוק. תקשיבו, זה ממש לא יפה מה שאתן עושות. אם משהו מפריע לכן, תגידו את זה לכן בפנים, אבל אל תדברו עליה ככה מאחורי הגב. למה, מה קרה? אמרה מאיה, שמאוד לא אהבה את זה שירדן נכנסה לה באמצע. ירדן ממש התעצבנה. אבל במקום לענות למאיה בחזרה, ולהתחיל להגיד לה את כל מה שהיא חושבת, היא פשוט קמה והלכה לחדר שלה, וסגרה אחריה את הדלת. יום למחרת, בזמן ההפסקה מהלימודים, ירדן פגשה את חן על הדשא. היא ניצלה את ההזדמנות ששתיהן לבד, וסיפרה לה את כל מה שקרה אתמול בדירה, ואיך מאיה ורוני ריחלו וצחקו עליה. חן, כמובן, מאוד נעלבה, ואחרי שהיא סיימה לנגב את הדמעות, היא אמרה לירדן בקול שבור: איך הן בכלל מעיזות לדבר? רוני קבוע משאירה את קופסאות האוכל שלה בתוך המקרר, ושוכחת אותן עד שהן מתמלאות בעובש ובפטריות. ומאיה? מאיפה להתחיל בכלל? אין שבוע שהיא לא מביאה אלינו את החברים המגעילים שלה, שעושים רעש עד 2 בלילה. אני מסכימה איתך, אמרה ירדן. שתיהן יודעות טוב מאוד להעביר ביקורת על אחרים. אבל כשזה נוגע אליהן, הן אף פעם לא מתחשבות. כמו שאומרים, הגמל לא רואה את הדבשת שלו. יש אנשים שכולם חושבים שהם טיפשים. אף אחד לא לוקח אותם ברצינות, לא מבקש מהם לקחת אחריות, ובגדול לא מצפה מהם ליותר מדי. אבל מה שהרבה לא יודעים זה שחלק מהאנשים האלה הם לא באמת טיפשים, אלא הם רק טיפשים לטובתם. זאת אומרת שכלפי חוץ הם אולי נראים קצת מסכנים ולא חכמים, אבל ברגע שזה מגיע למשהו שקשור אליהם, או משהו שיכול לעזור להם, יוצא להם פתאום הפרצוף האמיתי. ואז רואים שהם בכלל לא טיפשים, והם יודעים טוב מאוד איך להסתדר. אם הביטוי טיפש לטובתו עוד לא ממש ברור לכם, אז תקשיבו לסיפור הבא, ואני מבטיח שמיד יצוצו לכם כמה אנשים שאתם מכירים. בקיבוץ בצפון, ממש על שפת הכנרת, חי בחור אחד בשם נועם. מאז שנועם היה קטן, הוא היה ילד של חוף. הוא דג דגים, הלך יחף, וגר בצריף ישן ליד המים. הוא אף פעם לא חשב לעבוד בשום דבר רציני.
ובזמן שהחברים שלו מהקיבוץ התקדמו בקריירה והפכו לאנשים מוצלחים, נועם תמיד נשאר הבחור שלא יצא ממנו שום דבר. שנים עברו, והקיבוץ רצה לנצל את העובדה שהוא נמצא ממש על שפת הכנרת. הוא החליט להפוך את האזור שקרוב לים לפרויקט מגורים יוקרתי, כדי להכניס עוד כסף לקופת הקיבוץ. עכשיו, למרות שכולם ידעו שנועם גר על החוף, אף אחד מאלה שאחראים על הפרויקט לא חשב להזכיר אותו בישיבות של התכנון, ובטח שלא להזמין ולשמוע מה יש לו לומר. כי מי בכלל התייחס לנועם ברצינות? אבל אז, בדיוק ברגע שהקיבוץ רצה להתחיל עם הפרויקט, קרה דבר מפתיע. נועם הגיע לאחת הישיבות והראה להם הסכם שהוא חתם עם הקיבוץ לפני הרבה שנים. באותו הסכם נכתב שהצריף הישן שליד הים וכל השטח שנמצא לידו שייך לנועם, ואם הוא ירצה, הוא יוכל להקים שם בית. הנהלת הקיבוץ שקראה בפעם הראשונה את ההסכם הייתה מזועזעת. הם לא הבינו איך מישהו פעם הסכים לחתום עם נועם על חוזה כזה. אחרי שנועם יצא מהישיבה, אחד מהאנשים המבוגרים יותר הסביר איך כל זה קרה. הוא אמר שאף פעם לא לקחו את נועם ברצינות, וכולם חשבו שעדיף שהוא ימשיך לגור בצריף ישן ומסכן ליד הים, מאשר לתת לו בית חדש באמצע הקיבוץ. מיד אחרי אותה השיחה, התחילו בקיבוץ להפעיל עורכי דין שינסו לשכנע את נועם לרדת מכל העניין. הם אפילו הציעו לו בתים אחרים בקיבוץ, לגמרי בחינם, רק שיעזוב כבר את הצריף. אבל בניגוד למה שכולם חשבו, נועם לא היה טיפש בכלל. הוא סירב לכל ההצעות, ואמר לכולם בדיוק מה הוא רוצה. נועם כמובן זכה, וקיבל את המקום עם הקרקע הכי יקרה בקיבוץ. קרקע שאם יום אחד הוא יחליט למכור אותה, הוא יהיה מיליונר. ומאז, בכל פעם שראו את נועם יוצא יחף מהצריף שלו, והולך לדוג עם חיוך, בלי דאגות בכלל, כבר לא אמרו עליו שהוא טיפש, אלא שהוא טיפש לטובתו. זהו, זה הכל להפעם. דבר ראשון, אני רוצה להודות לאדם שתרם לפודקאסט, ולמרב ולין שעשו מנוי. המון תודה לכם
על המילים החמות והאמון שאתם נותנים בי. ולכם, מאזינים יקרים, אני רוצה להזכיר שאם גם אתם אוהבים את הפודקאסט וחושבים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, יש הרבה דרכים שבהם גם אתם יכולים לתמוך. דרגו את הפודקאסט בספוטיפיי, ביוטיוב, וכנסו לעמוד שלי בקופי, שנמצא בלינק של הפרק. בעמוד שלי אתם יכולים לתרום, לעשות מנוי, וגם לקבוע איתי שיעורים פרטיים בעברית. אז אנחנו נסיים להפעם, ואני רק רוצה להגיד לכם, תודה רבה על ההקשבה ועל הפרגון שאני מקבל מכם, ואני מאחל לכם המשך יום נפלא. אנחנו נתראה כמובן בפרק הבא של פשוט עברית.